fam out. Hey. Look, j'mor à la Hollande, yelle, en ben à dame, yelle. C'est chayet, on va ta âme, yelle. Right, anach nous dors, mais son mam, yelle. Mais, à moi, kvar, mais tout gagne. A tseva, on se lisa, rora, so alim, mais effo, bat. Ma raïti, ma city, ech le gagne, gâte. Well, בלי לפגוע זה לא רלוונטי השאלה שאני שואל זה למה רצחו את רבין היו, אמא מעשנת סיגריות כל יום ואשלי בצבא נלחם בשביל שלום אל תבקשו ממני צירים למועדון אני אשתף את הכאב עד שתמות לי הלשון אבל הדרך שבחרתי הוא בכלל לא קל עדיין איזה מזל יבוא הקדוש שומר לי על הראש אז לא משנה כמה קשה יהיה לא מתכוון לפרוש איש אחד בלב העיר נלחם בשביל שינוי הוא חזק למרות שהוא צעיר האם יש לו סיכוי? קוראים לו בן ישראל קוראים לו בן ישראל קוראים לו בן ישראל קוראים לו בן ישראל העת מלא דיו המוח מפוצץ במחשבות חיוביות אבל אני לא חי באשליה הכל יכול לקרות כמה רוע ושנאה כמה דם אנחנו חיות או בני אדם מכורים לאיזה סם או לכסף מזומן אי שוויון וגזענות מלחמות ופוליטיקה מחירים עד השמיים ואף אחד לא שומע את זעקת המצוקה של מעמד הביניים כולם רוצים שינוי אם נחכה ונקווה זה לא יקרה אז קום אל תדבר תעשה לפעמים אני מתייאש מלנאום אותו נאום אבל להציל אחד מתוך מיליון זה לא כישלון חירות היא החלום המציאות היא סיוט מלכודת ללא מילות איפה החילות אלוהים הצילנו מעצמנו איבדנו את דרכנו אסור להוציא את הרשע לליבנו איש אחד בלב העיר נלחם בשביל שינוי הוא חזק למרות שהוא צעיר האם יש לו סיכוי קוראים לו בן ישראל קוראים לו בן ישראל קוראים לו שלום, צדק שוויון, שקט שלווה ולחיות עם המשפחה לא משנה הגזע, לא משנה הדת גם אם אתה חייל, גם אם אתה אזרח אתה מרגיש את זה עמוק בלב, לראות העם שלך סובל, תגיד זה לא כואב מיום ליום בתוך הלב מוצא סיבה להמשיך את האמת לא רואה סיבה להפסיק אתה לא מתכוון להגיב, לקום לפעול את השלום להשיג אתה מפחד וזה ממש מציג זה ממש מציג שאין שלום צדק שוויון שקט שלווה הרי כולנו פה משפחה איש אחד בלב העיר נלחם בשביל שינוי הוא חזק למרות שהוא צעיר האם יש לו סיכוי?